ברוכים הבאים לפליי סייף. טוב חברים, אני רוצה בעצם לעשות את ההדגמה, איך אני מפיל את הבקבוק, זה יכול להיות הפיתיון של הדייג, בעצם לבדוק את האמינות של המכשיר הזה ולראות אם זה עובד כמו שצריך. אז נכנסתי קודם כל לאפליקציה, לחצתי על האייקון של השלט, יש לי turn on off head LEDs, זאת אומרת אני יכול לחבות ולהדליק את האורות הקדמיים שהם בצבע אדום. ברגע שאני מחבא או מדליק את הלדים, מה שיקרה, הוא יפיל את הבקבוק למטה. אז אני אחזור להטסה, מה שאני עושה מניע את המנועים, אני ממריא בעדינות, וברגע מה שאני עושה עכשיו, אני לוחץ על כפתור. C. צריך להיזהר, דרך אגב שלוחצים, הרחפן יקפוץ טיפה למעלה, בגלל שאני משחרר משקל, אז אני לוחץ על הכפתור כרגע C1, ו-C1 יפיל את הבקבוק. אני אעלה טיפה יותר למעלה, לחץ C1, וברגע הזה בדיוק הבקבוק נפל. זה הכל. אם יש לכם עוד שאלות על המוצר, אני אשמח לענות לכם. תודה רבה.